קוראים לי עודד. אני גר במשק ביוקנעם מושבה. אבא שלי חקלאי ואמא שלי גננת. יש לי אחות ועוד אח ועוד אח. חלק מהאנשים חושבים שהם מכירים אותי, אבל זה כל מה שהם יודעים עליי. לפעמים גם אני הולך לאיבוד בין כל הדברים שאני. אז אני אעשה לכם סדר. העבודה הראשונה שלי הייתה ממלא בקבוקי שמן. אחר כך רועה צאן. והיום אני סוקר בנושא פסולת אורגנית. סיימתי 1.5 שנה בהדרכת ילדים בחוגי סיירות של קק"ל. אני רוצה להיות חייל קרבי, ואחרי הצבא לעבוד קצת בחקלאות. אני בנבחרת הניווט של בית ספר, אבל הדבר שאף אחד לא יודע עליי הוא שיש לי OCD ומיזופוביה. I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Possibly. מתי בעצם פעם ראשונה שיש לי OCD? את בוכה בגלל בצל, נכון? אני בוכה בגלל בצל, לא בגללך, חלילה, ממש לא בגללך. אז אתה זוכר שפעם הלכנו לפסיכולוג ברמת ישי? כן. ואז כבר תיארתי לו את זה, אמרתי לו שיש לך התנהגות שהיא מאוד אובססיבית כזאת, אתה עושה דברים שוב ושוב, כאילו חוזר, מסתכל, מתעקש על כל מיני דברים, שדברים יהיו בצורה כמו שאתה רוצה שהם יהיו. לפעמים זה קצת שיגע את הבית, כל הקטע של הרגליים בסלון, לדוגמה, שיגע אותנו. אני זוכר כשהצטרפתי לסיירות, כבר אז היה לי את הבעיות האלה. כן. אני לא חושב שמישהו מאיתנו ידע להגדיר את זה אז. אבל מה אתה זוכר? אני זוכר שהטיסת אם באמת יתאים לי להיות בסיירות. תמיד אמרתי שאתה נסיך, אתה אהבת את הנוחות, כאילו לא הייתי בטוחה שאתה באמת תאהב את ההליכה, את המאמץ, להתעורר בבוקר, חוגי סיור זה לקום בבוקר מוקדם, אז חשבתי שאולי חוגי סיור לא יתאימו לך, אבל הנה, אתה מת על זה, אני יודעת את זה. דבר אחרון, סליחה שלנו. אני זוכר קראת לי אסטניסט. כן. אותי זה לא הצחיק. כן. מה זה אסטניסט? אני לקחתי את זה אז כאילו שאת קוראת לי מוגבל, או אידיוט, חס או מפגר. אוקיי. מהמילים הגבוהות האלה שמתחמקות מלקלל. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. אני עכשיו פה בטיול באזור משאבי שדה, זה ברמת הנגב. טיולים זה הדבר שהכי מצליח להרגיע, כי פתאום אין ברירה, פתאום אתה חייב להיות מלוכלך. במקום שזה יהיה חוסר ברירה, זה הכי רצון. ובמקום שזה ירגיש מוזר, זה מרגיש כיף. דבר שקשה לי להסביר. הניגוד הזה של איך שלא נעים לי להיות מלוכלך בבית, אבל בטיול
הכי כיף שיש. והנה, אפשר כבר למצוא את השותף שלי ברקע. שם. תפדלו גם אתם. אתה רוצה לפתח נעליים מבוץ? לא, פחות נראה לי. אם שואלים, כן, השתגענו. שאנחנו הולכים ככה יחפים. אם שואלים, אני לא הבאתי לך כלום. רגע. הנה התיק של גייצ'ו. אחד הדברים הראשונים שאני זוכר, עוד מלפני שידעתי שיש לי OCD, פשוט הייתה לי בעיה עם רגליים. לא הבנתי את זה. לא הבנתי עד כמה זה מוזר. ואמא כל חורף הייתה אומרת, למה יש בוץ בבית? מי לא הוריד נעליים? ואז קישרתי בעצם בין בוץ לכלוך. נעליים. ביחד. הם אחד. וזה תקף אותי פעם ראשונה בחורף. הדבר הכי פשוט היה פשוט לקחת נעלי בית. הייתי הולך איתם כל היום. ואז יום אחד, אני לא יודע להסביר מה הסיבה לזה. פשוט אמרתי די, נשבר לי מזה. נמאס. לפני כמה זמן, אמא מצאה את הנעלי בית שלי, האחרונות שהשתמשתי בהם. והיא הציעה אותם לעומר. שאל, למה הוא לא משתמש בהם? היא אמרה, אני לא יודעת. ואמרתי, אני לא משתמש יותר בנעלי בית. זה שאמא התחילה לקרוא לי סטניסט. חוץ מלהלב. לא ידעתי איך להתמודד עם זה. אבל הבנתי בעצם שמה שאני עושה צריך להישאר עם עצמי. לא לספר את זה לאנשים. שאני צריך להסתיר. היום אני מבין שזו תכונה שנפוצה לכל מי שיש OCD. שהוא מרגיש שהוא צריך להסתיר את זה. ואני לא רוצה להסתיר את זה. זאת אחת הסיבות שאני עושה את הסרט הזה. ואני גם מאמין שאני יכול להתמודד עם זה. על OCD אנשים לא כל כך מרחמים בקלות. אנשים אומרים דברים איומים. אז כמו כל בוקר רגיל, קמתי ופתחתי את הרדיו. הקשבתי לתוכנית הזאת של שי ודרור מהרדיו האזורי, והם דיברו על הפרשה הזאת שבוגי, שר הביטחון שלנו, קורא לקרי אובססיבי. קרי שהוא משיחי ואובססיבי, וצאת את המשבר בין ישראל לארצות הברית. כרגיל, שני בדחנים, כאילו, בזה הם חיים, צריכים לעשות קצת הומור. מה אתה בעצם אומר? שהוא לא אובססיבי ומשיחי? אז מכל האובססיות שקיימות, הם בחרו לצחוק על זה שיש לו, להמציא, שיש לו OCD. אז על מה אתה מצטער בעצם? אני מצטער על דברים אחרים. דווקא אמרת דברים שהם כאילו שיש לו OCD. שבעצם גם אומרים שנתניהו גם כן חושב ככה, זה לא רק שאתה חושב ככה. ובאותה תקופה, מה זה אובססיבי? באותה תקופה כבר הבנתי שמה שיש לי זה OCD. כבר הצלחתי להיעלב בשביל כל מי שיש לו OCD. הוא שם את העט בדיוק באותו מקום כל הזמן. שוטף ידיים המון פעמים, בודק 5,000 פעמים אם הוא נעל את הדלת. הקשבתי להם עד הסוף. הוא מתיישב בחדר ישיבות, הוא קם, בודק שהדלת נעולה, מתיישב, קם, בודק שהדלת נעולה, מתיישב, קם. אוקיי. קניתי את הרדיו. מזה. ועכשיו אתה אומר, הוא בעצם עדיין כזה, אבל אני לא יכול להגיד והלכתי לבית ספר. כן, תראה, בכל זאת, חיים כרגיל. לאט לאט עכשיו כשאני מתעסק בתחום של ה-OCD, אני מתחיל להבין יותר ויותר שאני צריך לחשוב כבר על טיפול.
טוב, אנחנו עכשיו בנסיעה לקיסריה, לפגוש את דוקטור יונתן בנימין. אני בנסיעה עם אמא. כרגע אנחנו באזור של ליד אליקים. אמא, יש לך משהו להגיד? מה שאפשר להוסיף זה שאנחנו רוצים לבדוק מה יש לכיוון של רפואה פסיכיאטרית להגיד על הנושא. מה... כאילו, יש כל מיני התייחסויות של טיפולים, אז זה אחד הכיוונים. אנחנו רוצים לשמוע מה יש לו להגיד ולהסביר לנו על הנושא. הבנתי שיש לו הרבה מאוד ניסיון בתחום הזה של ה-OCD. כן, תודה אמא. נגיע ונראה מה יהיה. אמרו לא לשמוע, לא לנשום כללי תצליל. אתה נבד לחש מדבר, אתה נקבר באוהל צר. והכבשים באו בבדי כמו חליל. אם אתם רוצים לשמוע על הילדות שלי, אני אתחיל. אחרי שראיתי את הסרט הטייס של ליאונרדו דיקפריו. על האוורד היוז? כן. אוקיי. הבנתי שגם לי יש OCD. קשה לי במצב הזה. אני רוצה טיפול שבסופו של דבר יפתור את הבעיה ולא יפגע לי באפשרויות הקרביות בצבא. בארצות הברית של אמריקה יש מכון, במובן מסוים נגיד כמו מכון ויצמן, הוא מקום לאומי והוא כולו קודש למחקר. אבל בניגוד למכון ויצמן הוא למחקר רפואי, הוא של הממשלה הפדרלית. אני חושב שרוב האנשים יסכימו שהוא בעצם המקום הכי בעולם למחקר רפואי. במכון הלאומי לבריאות הנפש יש מחלקת OCD, ושם ביליתי שנתיים פול טיים מחקר מ-1993 עד 1995. אני חושב שאני יודע מה שיש לדעת אחרי על OCD. דבר השני שאני רוצה להגיד שלא יודעים הרבה. אז מה יש לך? זה התחיל, אני חושב, דבר ראשון באופן קיצוני היה לי קטע עם רגליים. יותר מאוחר זה הפך להיות קטע של שטיפת ידיים. בינתיים לא הזכרת משהו טקסי. אמרת נוהל, בסדר, גם לטייס יש נוהל. נכנסים, יש נוהל נוקשה, אבל לא טקסי. תן לך דוגמה של טקסי, אוקיי? כן. אני צריך לנקות מקום מסוים במטבח 3 פעמים. או אם לא 3, נגיד בטעות עשיתי 4, זה כבר לא 3, אז מכפלה של 3, או מספר שיש בו גם 3, זה גם יהיה בסדר. כמה זמן מהיום שלך הולך לבזבוז על בדיקות ווידועים כאלה? אני לא יודע להגדיר את זה בזמן, אבל זה עבר כבר את הגבול שהלא נעים. יש לו משהו באישיות שלו, אני חושבת, כן, שהוא קצת זקוק למסגרת, לגבולות, משהו עיקש. בשבילי יש לך OCD לא מאוד קשה במושגים שאני מכיר של חומרה. הטיפול התרופתי הוא מדהים בשעמומו. התרופתי. כן. כי אין בו שום גיוון, כמעט אין בו שום גיוון, אין מקום למשחק או ליצירתיות או משהו כזה. הטיפול הפסיכולוגי לקח את ההשראה שלו מטיפול קודם, נגיד בפוביות. שאדם שפוחד מכלבים צריך להתעסק עם כלבים, ואדם שפוחד מגובה צריך לעלות לגובה. אתם רוצים שיכתוב מכתב לרופא משפחה? פריזמה, זה מה שרשמו לי. לקחת חצי כדור כל בוקר למשך שבוע ואז לעבור לכדור ביום. אני לא רוצה להתחיל את החיים שלי בלקחת תרופות. אז החלטתי לוותר על הטיפול התרופתי. החלטתי ללכת לעבוד עם אנשים. ללכת לאיזה פסיכולוג שיסביר לי איך אני יכול להתגבר על זה. אני בן 18. כל החיים שלי באמת לפניי. אני לא צריך להשתנות בשביל אף אחד. חוץ מזה, יש עוד אנשים עם OCD.